And it goes like שלי בבית, זה מה שאני אוכלת, חומרים טבעיים, ירקות. ב7 השנים האחרונות אני מנטורית לבריאות טבעית. הגעתי לזה מסיפור אישי, מבפנים, מתוך הגוף. אני יכולה למרוח על עצמי 1000 קרמים ולהתאפר ביופי הכי טוב. אם אני לא אכניס חומר, תזונה מכל המובנים, כן? גם חדשות לתזונה. כל הידע, כל ההרגשה, כל התדר הרחב הזה, זה מה שמזין את הגוף שלי. אם אני לא אכניס דברים טובים, לא יצא משהו טוב. זה מה שיצא, זה מה שרואים. רגע, כל שנייה נושמים חמצן. בלי זה אנחנו לא חיים, נכון? זה מדד החיים שלנו. אז אני צריכה לנשום. תכונה עוצמתית של ניקוי. לימון. כולנו יודעים חומר ניקוי, נכון? אנחנו משתמשים בו, הוא חומצה, אבל בתוך הגוף הוא בסיסי. הוא מנקה לנו את מה שקורה. בלי כדורי שינה. אני ערנית ונמרצת בלי קפה, בלי קופאין.